נגיד, למדנו נגיד בשיעור ביולוגיה עם שרה על איך החיסון של הקורונה עובד. כל החיסונים בנויים ככה שחושפים את המערכת החיסון, את המערכת החיסונית למחלה, כאילו לנגיף המוחלש, ואז הזיכרון של מערכת החיסון פועל. אני יודעת ששפעת עושים את זה ככה. כאילו, כאילו שדמיינתי חיסונים, לא חשבתי שבממש מסתמכים ב-80% רק על מערכת החיסון, ואין באמת כאילו עכשיו איזה גורם חיצוני. לא, כאילו, נותנים כאילו לגוף להתמודד לא, מול כן, לא, הווירוס אני יודעת עצמו, איך זה שהוא עובד. יפתח נוגדנים. כאילו, לא בדיוק, מפתחים אז יותר אני מדי שואלת נוגדנים. אם כל העיקרון של כל החיסונים בנוי ככה. טוב. קודם כל, זה מסקרן מאוד לדעת איך החיסונים עובדים. או שזה רק לווירוסים. אז רק רגע. אז איפה היא המפה? הנה. על הקורונה כאילו? כן, על הקורונה. שזה כאילו עם החלבון עצמו לדעת איך להתמודד. זהו, שזה לא בדיוק עובד ככה. יש לנו... בוא נגיד, החיסון שאנחנו עושים היום הוא שונה מכל החיסונים האחרים שאנחנו מכירים. בשביל זה אנחנו צריכים להכיר קצת מושגים, אז בקצרה. יש מה שנקרא חומר תורשתי שנקרא DNA, יש חומר תורשתי שמופק ממנו בדרך כלל, הוא תפקידו לשמש כמתווך בלבד, שהתפקיד שלו הוא העתקה של DNA פחות או יותר, שהוא נותן את הפקודה לייצר חלבון. אז יש לנו DNA, זה החומר התורשתי, ממנו נוצר mRNA, שזה כמו תעתיק שלו, וממנו נוצר בסופו של דבר חלבון. עכשיו, כשיש לנו חיסון רגיל, מה שלוקחים, לוקחים וירוס מוחלש או חלקים מתוך הווירוס. פה עשו משהו אחר. פה מה שעשו זה לקחו mRNA, שזה סוג של DNA, שמו אותו בתוך ליפוזום. ליפוזום זה כמו בועת סבון כזאת. מה שיש לה יתרון לבועת סבון, כמו שלמדנו בנושא של מבנה התא, שהוא מתאחד יחד עם קרום התא, יש לו פוספוליפידים, וכשהוא מתאחד יחד עם קרום התא, הוא נכנס לתא, ומייצר דרך המערכות הגוף שלנו, חלבון, שהחלבון הזה יודע לעבוד במקביל לחיסון בצורה הבאה. החלבון הוא כמו חלק מווירוס. זה לא הכיר וירוס, זה לא ראה וירוס, הוא לא שמע וירוס, הוא פשוט מאוד קיבל מידע גנטי, שנקרא mRNA, שנכנס לגוף שלנו ויוצר בו תהליך של תרגום, ועיבוד, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים חלבון. החלבון הזה יש לו תפקיד. כאשר הוא מוכנס לגוף, הגוף מזהה אותו כגוף זר, ומייצר כנגדו נוגדנים. שימו לב, אין לזה שום קרבה בשום צורה שהיא לווירוס. זה לא וירוס מוחלש וגם לא קרוב אליו. פשוט מידע גנטי, שאפילו לא נמצא אצל הווירוס, יש בווירוס איזשהו משהו דומה, אבל לא אותו מידע. וכשהוא נכנס לגוף, הוא מייצר את החלבון, שדומה מאוד לחלבון שמייצר הווירוס על פניו, וכתוצאה מזה, הגוף שלנו מייצר מערכת של נוגדנים. המערכת של נוגדנים שלנו מיוצרת בצורות שונות, בחלקים שונים של הגוף, ולכן מזריקים לנו את ה-mRNA, כלומר את המידע הגנטי, דווקא לשריר, לחלק העליון של היד. שם יש תאים שיודעים לעשות זיכרון לטווח ארוך. לכן, כשיש לנו אנשים שחלו במחלת קורונה, אין להם את המחלה, אין להם את הזיכרון לטווח ארוך, יש להם את הזיכרון לטווח קצר, כי זה מפעיל תאים אחרים, ולא את תאי השריר שלהם מזריקים את החיסון החדש הזה. עכשיו, זה חיסון עם תפיסה חדשה, זה לא חיסון רגיל כמו שאנחנו מכירים. שוב, אנחנו מכניסים mRNA שיוצר בתוך הגוף שלנו דרך הריבוזום, בתוך התא, יוצר חלבון, והחלבון הזה הוא חלבון שנקרא spike, זה אותו חלבון שיושב על הקצה החיצוני של הווירוס, ואותו spike יוצא החוצה והגוף מזהה אותו
כפולש, כביכול, ומייצר כנגדו נוגדנים ספציפיים. הרעיון ביצירה הזאת הוא ליצור נוגדנים לווירוס, בלי שהגוף היה בכלל חשוף לווירוס. עכשיו, ההשפעה של הווירוס נעשית בשני מדדים. יש לנו זריקה ראשונה, שיוצרת נוגדנים מסוג אחד, ויש בהם זיכרון לטווח קצר, והמערכת מוכנה לקלוט עכשיו תגובה אם תבוא פעם שנייה, ולכן יש את הזרקה השנייה. פה יש שני מילות קוד, אחד נקרא IgG ואחד נקרא IgM, זה סוגים שונים של נוגדנים, אחד לטווח קצר ואחד לטווח ארוך. כשהגוף שלנו חולה, יש לנו נוגדנים ככל הידוע היום לטווח קצר ולא לטווח ארוך. והחיסון מנסה לבנות בתוך הגוף שלנו מערכת של נוגדנים לטווח ארוך. בוא נשמע אותה כמה מילים. שבעצם יש הפעלה רב זרועית של מערכת החיסון, וגם אם זרוע אחת לא מאוד יעילה, הזרוע השנייה תעשה את העבודה בשבילה. ולכן זה אומר, אני ראיתי שיש כבר הרבה שאלות בנושא הזה, שאפשר לחסן גם אנשים שיש להם חסר חיסונים. כמובן שאנשים שיש להם חסר חיסונים מאוד משמעותי, וכל הזרועות שלהם גבוהות, לא מסוגלים לייצר נוגדנים ולא מסוגלים לייצר תאיקי, לא יקרה להם אולי שום דבר אם ייתן להם את החיסון, אבל הם גם לא מבזבז עליהם במרכאות חיסון, אבל יתר לכן הם יסתובבו בתחושה שהם מחוסנים, והם בעצם לא מחוסנים. אוקיי, אז כמו שאמרתם, זה באמת אין אפשרות לייצר חיסון למי שמערכת החיסונית שלו מדוקת. זה לא קורה להרבה אנשים, יש אנשים כאלו מעטים, ולהם באמת אין אפשרות להפעיל את המערכת החיסונית. החיסונים שלנו הם קצת שונים. יש לנו עכשיו שני תאים שהם שונים בתפקוד שלהם. הם נקראים תאי T, שהתפקיד שלהם הוא לבצע הפעלה של מערכת החיסון, או הגברה של מערכת החיסון. אז יש לנו T-cell מסוג אחד, ויש לנו את התא שקולט אותו, שזה הרצפטור שאליו יישב, נקשר הטיסל יחד עם הספייק או הדמיון של הספייק. בסדר? יש לנו פה את הספייק פרוטין, אותם חלבונים שמיוצרים על ידי הכניסה של המידע הגנטי mRNA. אני מקווה שעניתי לכם בקצרה על מה ששאלתם, וקצת יותר פרוטין. כן. אפשר עוד שאלה? כן. האמת שאני גם שמעתי שלא נגיד מחסנים אנשים שחלו בקורונה. עכשיו, אני יכולה להבין למה לא נותנים להם את החיסון הראשון, כי הם כבר נחשפו למחלה, אבל למה לא נותנים להם נגיד את החיסון השני? כי אני שמעתי נגיד שהחיסון הטבעי כביכול הוא עובד עד 3 חודשים. אז למה נגיד לא מחסנים אחרי זה? כי זה מסוכן, הם יכולים להידבק אחרי זה. אמת ויציב. קודם כל הם יכולים להידבק אחרי זה, זה נכון, נכון לעכשיו. אבל העניין פה הוא עניין של סדרי עדיפויות. כדי לגרום למגפה להיעלם, אנחנו זקוקים שלכמה פחות אנשים יהיה את האפשרות להידבק ולחלות. עכשיו, מכיוון שיש לחולים כבר הגנה כלשהי, שהיא תקפה לכמה חודשים, לכן בשלב ראשון לא מחסנים אותם. בשלב השני, אחרי שכל אוכלוסייה שלא חלתה, תתחסן, בהחלט יחסנו אותם. אבל מבחינת שיקולים, עדיף לטפל באלו שיותר פגיעים, ומי שלא נחשף למחלה, הוא יותר פגיע. ולכן השיקול הוא נכון. לא לחסן קודם את אלו שחלו, אלא לחסן את אלו שטרם חלו. בצורה כזאת אפשר למגר מגפה, אחרת אין אפשרות למגר את המגפה. כן, אבל נגיד, כל הדודים שלי חלו לפני חצי שנה בערך, והם בסיכון, ועכשיו דוד שלי חולה שוב בקורונה, כאילו הוא חלה שבקורונה הוא כבר עברי, אבל עכשיו יש לו הרבה סיבוכים מזה. אז כאילו, עבר כבר חצי שנה מאז, הם לא חושבים שהגיע הזמן, כאילו הם גם בסיכון, הם באוכלוסיית סיכון כולם. מי שהולך והוא באוכלוסיית סיכון, יחסנו אותו. אני מכיר כמה אנשים שחלו בקורונה, הצהירו שהם בקבוצת סיכון וחיסנו אותם. אבל אי אפשר לתת את זה כהוראה כללית. כלומר, לא ניתן לעשות את זה בצורה כזאת, שאומרים, יאללה, סבבה, כל מי שיתחסן או לא יתחסן, או מי שחלה או לא חלה, שיבוא לקבל חיסון. פשוט יש מגבלה של דברים.
אבל כל מי שיגיד, אני בקבוצת חיסון, אני דואג לשלומי, יחסנו אותו בלי שום בעיות. אני מכיר מקרים כאלו שאנשים עשו, ולא עשו להם בעיות. זאת אומרת, ההוראה היא לא גורפת לא לחסן אותם בכלל, לזרוק אותם, אלא ההוראה היא בסדרי עדיפויות. זאת אומרת, אם יהיה עכשיו שורה של אנשים שלא התחסנו והם בקבוצת סיכון, יחסנו אותם קודם לפני מי שחלה. אבל נכון למציאות של היום, כמו שאני מבין אותה, אנשים גם שקיבלו את המחלה, לפחות לפני מספר חודשים, יכולים ללכת ובשקט להתחסן, במיוחד אלו של קבוצת סיכון. ודרך אגב, אם כבר הזכרת הנושא של סכנת הידבקות ומחלות, הווריאציה שיש היום היא וריאציה מאוד מסוכנת, גם לבני נעורים. ולא מעטים המקרים, ואפילו אנשים, קרובי משפחה של אנשים שעובדים בבית הספר שלנו, חולים מאוד קשה. ילדים, בני 16 פלוס מינוס, מי שיכול להתחסן, פשוט שירוץ להתחסן. בסדר? לא לחשוב פעמיים, וגם אם זה 15 ומשהו, תעמדו על זה, יחסנו אתכם. לא לזלזל בנושא של החיסון. היום זה יותר פתוח, לא מגבילים את זה כל כך, וכדאי לרוץ ולהתנסות, כן להתחסן. זה לא, אין הגנה לאיזשהו גיל. אם אתם שמעתם אתמול בחדשות, גם פרסמו שעובר בבטן מת. אז כך שזה לא משחק.